אנחנו באמת לא מעכלים מה קורה, מה קרה, אנחנו שבורים, מרגישים בתוך חלום. באמת, אני לא מבינה איך הסיפור הזה בכלל קשור לאחות שלי, שהייתה כל כך מדהימה, ובאמת אישה של, שכל כולה היה נתינה ואהבה, ובאמת היא, כל דבר שהיא עשתה היה קשור לנתינה, והיא באמת, היא נגעה בלבבות של אנשים, היא הייתה בן אדם של אנשים. לא סתם, כל כך הרבה אנשים הכירו אותה. היא הייתה כעוד מלאה בשמחת חיים, מלאה ב... זה פשוט באמת לא נתפס, איך זה קשור למיכלי? הרבה אנשים באים אליכם, את אומרת, אז זה מעיד על כמה אנשים, כמה זה נוגע בהם הסיפור הזה. צפרי כמובן, מה קורה מאז יום שישי? וואו, האמת שאפילו מיום חמישי, אני יכולה להגיד שכבר ביום חמישי, כשנודע לנו על הבשורה, אני מהצפון, באו אנשים מהמושב שלי ישר, כאילו באו ועזרו וניסו לעשות כל מה שרק אפשר. ליוו אותנו בנסיעה לפה. וגם מיום שישי יש פה כל כך הרבה אנשים וכולם רוצים לעזור. ולא מפסיקים לשאול, אני כבר מבולבלת. כולם שואלים ורוצים לעזור ומנקים את הבית ועושים כביסות. ורק מציעים עוד ועוד עזרה ואוכל פה. באמת, זה חיבוק חם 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 שאין כמוהו. תודה, באמת, באמת, באמת תודה לכולם. זה באמת מנחם עד כמה שאפשר, ופשוט אין לי מילים. והייתה לכם גם פנייה לאנשים, גם להביא דברים לתינוקת, לבת של מיכל? כל הזמן, כל הזמן, באמת, כל הזמן אנשים שואלים, וששמו פה בגדים לתינוקת, ומישהו עובר ומניח טיטולים, ואנשים... גם שאנחנו לא מכירים, פשוט באים ומביאים דברים וחלב אם, שזה גם המקום להגיד תודה רבה ושאנחנו באמת לא צריכים, היא אוכלת והיא שותה תחליף גם. באמת, הלב השבור הוא לא מחלים, אבל הוא מקבל תמיכה, אז תודה. ומבחינתכם, זה שגם אלירן בא ואמר זאת התאבדות. אתם מקבלים את זה? ברור שלא. אני לא רוצה להרחיב על זה יותר מדי, כי באמת מתנהלת חקירה, ועוד כמה ימים נדע את כל הפרטים, אבל ברור שלא, ולא לא להעיז בכלל להגיד דבר כזה. שזאת כאילו התאבדות שלא, אבל ברור שלא שלה. היא הייתה, עד יום לפני זה יצאה עם אחותי הגדולה ל... מעגל נשים, והיא שאלה על מי שמיטת מעבר, והיא אהבת החיים, והיא לא ציפתה לזה בשום צורה שהיא, וממש, ממש, ממש לא. ממש לא. מבחינתכם היו... להוציא את זה מהראש. מבחינתכם היו סימנים מקדימים? אז זהו, אני עוד פעם אחזור שמתנהלת חקירה, ובאמת אסור לי לדבר, ואסור לי להגיד, ואני... אני מבינה, רק באמת, יש אולי איזשהו אולי חשש שאולי הוא יבוא ואיתן, או עורך דינו איתן, שהוא עשה את זה ברגע של חוסר שפיות, או היו כבר דברים כאלה בעבר. אתם חושבים על זה אולי, על משהו כזה? מה זה עושה לך? תראי, מלווים אותנו כרגע כל מיני אנשים. ברור שכל ההתרחשויות יכולות להיות. אנחנו עושים את מה שנכון.